ימים של רחמים. שנה טובה, שנה טובה, מה עוד נבקש ממך? בתוך הלב תפילה זכה, רק עוד יום של נחמה. שנה טובה. כרטיסי ברכה דיגיטליים ומוזיקליים, זו כבר מסורת משותפת לרדיו קול חי, קול חי מיוזיק ולחברת קלוט. והשנה, ביחד עם החברים ברדיו קול חי, הפקנו כרטיס ברכה דיגיטלי עבור המותג טאפו צ'יפס. כרטיס משלב קריאיטיב מעולה, בחירת שירים המתאים לרוח החג, הקדשה וברכה אישית. ובנוסף, אפשרות להעלאת תמונה שמצורפת לברכה האישית אותה שולחים. מקבלי הכרטיס מקבלים קישור מיוחד שהופק עבורם, וכשנכנסים אל הקישור, נגלה בפניהם הכרטיס. את הכרטיס מתחילים לגריד, ואחרי גירוד קצר נחשפת ההקדשה ומי שלח אותה אלינו. בלחיצה על כפתור האשמה נשמע את השיר שהקדישו לנו. ואם יש לך תמונה נוכל לצפות בה. בלחיצה על הכפתור רוצים גם להכין איחול, נוכל ליצור איחול משלנו. להזין למי ההקדשה, מי המקדיש ואת הברכה עצמה. אנחנו יכולים לבחור האם נעלות תמונה. לאחר בחירה והעלאה של התמונה או דילוג עליה, נבחר את השיר שאותו נרצה להקדיש. עד נעבור לאפשרות לבחינת הכרטיס שיצרנו. במידה והכרטיס מוצאכם בעינינו, נוכל לבחור לשתף אותו בוואטסאפ או לשלוח אותו בדואר אלקטרון. בלחיצה על כפתור הוואטסאפ ייווצר הכרטיס ונוכל לשלוח או לשתף את הברכה עם מי שנרצה. הפרויקט פותח בשיתוף עם רדיו קול חי וקול חי מיוזיק. השילוב בין ויז'ואל לבין מוזיקה מוכיח את עצמו פעם אחר פעם. מוזמנים להיכנס וליצור את הברכה שלכם. שנה טובה ומלאה בברכות. שנה טובה, מה עוד נבקש ממך?